צריכים תשובה שבוודאות יענה עליה תשובה שתהיה לו תשובה אליה. אם אומר לו, לא יודע. ערב שעות כאלה, זה ארצות הברית. כן. כולם משלים, יש לו טלפון, זה גדול. לא יעשה אם הוא רוצה לדבר עם העידו, אז שיהיה לדבר. ברור. השיחה מועברת למענה המקומי. שוקר, שומע? שמע אחי, אני במונית הכסף. תגיד לי, מי היה הנשיא השני של מדינת ישראל? שוקר. מה, נו, איזה מונית הכסף? בחיית רבוק, מי היה המונית השנייה של מונית הכסף? נו, מי משל? נו, הנשיא השני של מונית הכסף. של מדינת ישראל. מי? יצחק בן צבי. כוס עמק. סחטק. בוא, תאסוף אותי מהיעלונים, מזדיין, טוב, אני אדבר איתך. יאללה, ביי.